שלום לכולם וברוכים הבאים לאינבסטיקו, המערכת שפיתחנו. עכשיו בואו נראה קצת את מסך הבית. יש לנו כאן את כל הדברים הכי מרכזיים שהחברה צריכה לראות מול העיניים, בין אם זה עסקאות חמות, לוח משימות, מיזמים אחרונים, וכמובן פונקציונליות של המערכת, למשל רישום מיזם חדש. ברגע שניכנס לרישום מיזם חדש נוכל לרשום את הפרטים שלו, למשל השם שלו, פרטי אנשי הקשר ואת פרטי הגיוס. לאחר מכן, כאשר ניצור דשבורד, ייפתח הדשבורד של המיזם בכל המיזמים, לדוגמה GreenPath. עכשיו אנחנו נוכל לראות כל מיני פרטים על המיזם הזה. יש לנו את הציון מיזם, זה אומר מה הפוטנציאל שלו בכלל למצוא משקיע בפני עצמו. ברגע שניכנס לציון המיזם, אנחנו נוכל לראות, יש לנו ציון יבש שמורכב מנוסחה, שמשלבת מספר פרמטרים, ויש לנו ציון AI, שהציון הזה בעצם מורכב מההערות הפנימיות שיש לנו על המיזם הספציפי הזה. אנחנו נוכל לראות שגם יש לנו את ההכנסה הצפויה, שזה מידע שנותן בעצם לחברה לדעת כמה להשקיע במיזם הזה וכמה הם הולכים להרוויח. יש לנו אופציה גם לערוך את המיזם, כפי שאתם רואים כאן, יש כאן את כל השדות שצריך לערוך, ולהוסיף מסמכים בהתאם לצורך. בנוסף לכל יש לנו כאן את היסטוריית הפעילות, יש לנו כאן שדות מותאמים אישית, למשל, אנחנו רצינו לעשות את זה באופן דינמי לארגון, כלומר, שלא יהיו שדות רק מותאמים רק שאנחנו עשינו לארגון, כלומר, אפשר להוסיף שדות ספציפיים לארגון לפי מה שהם רוצים. נגיד שאין לי את השדה מספר לקוחות, אני יכולה להוסיף את זה עכשיו כאן, ואז זה יופיע לי בכל המיזמים, והערכים השתנו פר מיזם. יש לנו כאן את החיבורים האפשריים, זה בעצם מראה לי את כל המשקיעים שמתאימים למיזם הזה ספציפית ואת הציונים שלהם. עכשיו בואו נלך קצת אחורה ונראה איך זה עובד מההתחלה. למשל ניכנס למיזם הזה ונחליט לצפות בהתאמות. כל עוד לא בוצעו התאמות, אנחנו נלחץ על כפתור מצא משקיע. אם יש לנו משקיעים נתונים חסרים, אנחנו נראה בעצם את ההתראה הזו שמופיעה לנו כאן, נוכל לדלג, או שנוכל בעצם לזכור אותם ולראות מה קורה בפנים. אפשר להכיל ערך דיפולטיבי לפרמטרים החסרים, או להכיל על כולם, או להכיל על משקיעים ספציפיים. אפשר גם לקחת משקיע מאוד מאוד ספציפי ולהזין את הנתונים באותו רגע, או לשנות את הגדרות האלגוריתם, שזה אלגוריתם שאנחנו נראה לכם תכף, הוא עובד גם מאחורי הקלעים. נניח שאנחנו לא רוצים להתעסק כרגע עם משקיעים עם נתונים חסרים, שזה משהו שבעצם מאוד חשוב, כי האלגוריתם עובד מאחורי הקלעים, ובעצם מראה לנו מי המשקיע שהכי מתאים. אם יהיה חסר לי פרמטר כזה או אחר, זה יכול ממש להשפיע על הציון. כעת המערכת בעצם חישבה את כל האופציות שיש לנו למיזם הזה. נוכל לראות כאן מספר דברים. למשל, כשנלחץ, נוכל לראות את הציון החישובי. כאן זה ממש מופרד. יש לנו ציון חישובי בנפרד וציון AI בנפרד, לא כמו שראינו בציון המיזם. כלומר, אני יכולה לראות כמה התעשייה שלי, כמיזם הזה, מתאים למשקיע הרלוונטי. גם ניתן לראות כאן את ניתוח ה-AI ואת הציון שלו. כמובן שלכל דבר יש הסבר ופירוט. ניתן למיין לפי ציון חישובי, כפי שאמרנו, או לפי ציון AI, ולכן כאן זה נפרד לגמרי אחד מהשני, כך שנוכל להיות בביקורת ולראות האם AI באמת מצליח לתת ציון שהוא הגיוני או לא. יש לנו אופציה לפנות למשקיע מתוך המערכת. יש כאן איזשהו פורמט שהוא כללי שכמובן אפשר לשנות אותו. ברגע שנפתח לנו האימייל אפשר לראות את הפרומפט שרשמנו ממש לפני כן. זה מראה לנו גם את האימייל כך שאפשר לשנות את האימייל של המשקיע. בגלל שזו אינטגרציה עם מערכת חיצונית צריך להגיד האם שלחנו את האימייל או לא. במידה ולחצנו ששלחנו, זה יראה לנו שפנינו בעצם למשקיע הספציפי הזה והפנייה אכן נשלחה. במידה ולא היינו לוחצים על זה, אז היה נשאר כמו הכפתור שקיים כרגע, פנה למשקיע. בואו נראה קצת את הדינמיות של האלגוריתם. יש לנו את אלגוריתם ציון בסיס, שזה בעצם האלגוריתם שמדבר על ציון מיזם. מה שראינו לפני כן עם הפוטנציאל שלו. ויש לנו את אלגוריתם ציון ההתאמה. אלגוריתם ציון ההתאמה זה בדיוק מה שראיתם בהתאמה בין מיזם למשקיע, כלומר הציון שמתאים לפי המיזם והמשקיע הספציפי. יש לנו מספר פרמטרים. ניתן לראות שלכל פרמטר יש משקל ויש ניקוד. כולם צריכים לסכום ל-100%. ניתן לראות כאן כל מיני ערכים שאנחנו שמנו
באופן יזום, אבל החברה יכולה לשנות בעצמה. למשל, תעשיית הפיינטק היום היא מאוד חזקה וכרגע הערך שלה אומר, אבל עוד כמה זמן הערך שלה משתנה וכבר לא כזאת חזקה בחוץ כמו שחשבנו. לכן אפשר לשנות את זה. בנוסף, אפשר להסיר פרמטר מהאלגוריתם שלנו ולהוסיף אותו בחזרה במידת הצורך לפי פרמטרים שסיכמנו מראש. כמובן שהכל צריך לסכום ל-100%, וצריך לשמור את ההגדרות. יש לנו את משקל רכיב ה-AI, ואת המשקל שמשלים לכך זה כל הפרמטרים. עכשיו יש לנו את אלגוריתם ציון ההתאמה. אותו דבר בדיוק כמו שקרה לנו בצד ימין. פה מה ששונה מהצד הימני, זה שיש לנו ציון סף להצגת ההתאמה. כלומר, אני רוצה לראות משקיעים שהציון שלהם גבוה מ-70%. בואו נעבור לכל המשקיעים. כאן יש לנו את הדשבורד של כל המשקיעים. עכשיו בואו נוריד את הקובץ CSV שלנו, שבעצם לעומת מיזמים, פה אנחנו צריכים להוריד המון משקיעים לתוך המערכת. יש המון משקיעים בחוץ לעומת מיזמים שנרשמים לחברה הספציפית. לכן עשינו קובץ CSV שאפשר לעלות. יש לנו ממש שדות ספציפיים, אמרנו לו בדיוק איפה אפשר לשים איזה שדה ובדיוק מה הערכים שלו. ברגע שהוא יזין את כל הפרטים האלו וייכנס למערכת שוב בחזרה, הוא יוכל לבחור את הקובץ שהוא יזין לו את כל הפרטים ולהביא את כל המשקיעים ובהתאם לכך זה יביא אותם. בואו נסתכל על איזה משקיע ספציפי. ניתן לראות את כל הפרטים שלו כאן, וכשניכנס ניתן לראות פרטים יותר עמוקים כמו ההיסטוריה, כל שלבי ההשקעה שלו, האתר שלו, וכמובן מידע כללי בתעשיות מועדפות. חשוב לציין שיש לנו גם עסקאות קודמות דרך הפלטפורמה, עכשיו אנחנו נראה לכם איך זה בא לידי ביטוי בתיעוד סגירת העסקה. ברגע שבאמת יש התאמה וסוף סוף הצלחנו לסגור מיזם מול משקיע, נוכל לבחור אותם כאן מתוך הרשימות הבאות ולהגיד את כל הפרטים הרלוונטיים, לדוגמה לקחים ותובנות, מה עבד טוב, מה לשפר, זה חשוב למסקנות שלנו בהמשך כעסק. לאחר מכן ניתן לראות את כל העסקאות שנסגרו. יש לנו כאן את כל העסקאות שנסגרו לפי שנים, לפי תעשיות, כל מה שאפשר לסנן. כמובן שגם אפשר לתעד עסקה חדשה גם מהדף הזה. בואו נראה דוגמה. אפשר לראות בדיוק את כל הדברים שתיעדנו, מה עבד טוב, מה לשפר ומה היו האתגרים. אם נחזור למשקיע הזה שעכשיו ראינו, אנחנו נראה את העסקה הקודמת שראינו ממש עכשיו. הנה העסקה ואנחנו נוכל לצפות בעסקה בהתאם בלחיצת כפתור. כאן יש לנו את כל ה-KPI שמראים לנו כמה עסקאות עשינו, כמה השקעות קיבלנו, כמה הכנסות. ברגע הזה אנחנו נוכל בעצם לבחור חשבון ולהחליט להיכנס לגוגל קלנדר, כמובן שזה יהיה החשבון של הארגון. ברגע שנכנסנו לאימייל אפשר לראות ממש את הגוגל קלנדר מול העיניים. יש לנו אופציה ממש להוסיף אירוע בדיוק כמו בגוגל קלנדר, לראות את האירוע שיש לנו בקרוב עם המיקום. ונוכל למיין לפי חודש, לפי שבוע, כמובן גם לפי יום. במידה והלכנו אחורה אנחנו נוכל לקפוץ גם לתאריך של היום. ניתן לראות את אירועי היום ואת האירועים הקרובים שיש לנו, ככה שזה מאוד מסודר לארגון בעיניים, בדיוק מה יש לו ומתי. בואו נקפוץ ללוח המשימות. ראינו את זה כבר בעמוד הבית, אבל כאן זה בעצם לנהל את כל המשימות. בעמוד הבית יש לנו רק 5 משימות בסך הכל שמופיעות, וכאן אנחנו רואים בעצם את כולן. יש לנו כמובן את ה-KPI והסטטיסטיקות, שזה בעצם כל ה-KPI שהארגון ביקש מאיתנו לשים בתוך המערכת עצמה, עם גרפים בהתאם. וזהו, תודה רבה לכם, תודה שצפיתם בנו.